ראש הממשלה ניסה הצהרה קצרה, לאחריה גם שר הביטחון ברק. בואו נשמע את הדברים ממש עכשיו מהקריה בתל אביב. אזרחי ישראל, אני מבקש תחילה לשבח את חיילי ומפקדי צה"ל, וראשם את הרמטכ"ל רב אלוף בני גנץ, שגם בשעה הזאת מפקד על המבצע. אני מבקש לציין את אנשי השב"כ, וראשם את ראש השב"כ יורם כהן, על חלקם החשוב בהישגים המבצעיים שכבר הושגו. אני מבקש להודות לאזרחי ישראל על תמיכתם האיתנה במהלך הזה. אני מבקש להודות לתושבי הדרום שנמצאים בחזית ומגלים נחישות וקור רוח. החמאס וארגוני הטרור בחרו להסלים בימים האחרונים את התקפותיהם על אזרחי ישראל. איננו מוכנים להשלים עם מצב שבו אזרחי ישראל מאוימים בטרור של ירי רקטות.